בן גוריון חיבר הוא איחד את האי הדבקים. הוא אנס את הדבר והיפוכו. דת ומדינה זה דבר והיפוכו, ולכן כל הזמן יש מתח. כשאתה מנסה בכוח לערבב שמן ומים, אתה צריך כל הזמן בכוח. וזה לא ילך, בסוף כולנו נאבד. פשע הגדול קיים אצל בן גוריון, והמדינה הזאת בת 65, וכמעט. ונשאר לנו מעט, אני מאוד מאוד אוהב את המסר שלך. אני מאוד אוהב את הקיצוניות שלך, כי היא זכות דרושה לנו. אבל אני גם מאוד מאוד אוהב את המסר הקיצוני של הבחור שם. לא, זה קיצוני, רק רגע, תשמע על מה אני אומר קיצוני. כשאמרת שיש 800 מיליון נאורים בעולם בלבד, אנשים לא מבינים שזה נכון. אנשים לא מבינים שהנאורים במדינת ישראל הם כאלה שבתוך העולם החילוני, כמו שאמר פה הבחור, אם תעשה עכשיו סקר, כן? בעולם החילוני, בין ה-35%, ההורים של ה-35% שנרשמו לבתי ספר ממלכתיים בלבד, כמה הם מוכנים לעשות הפרדת דת ומדינה, אתה תגיע לאחוזים... אבי, אל תלך רחוק. שאל פה את האנשים, הנה אני ארים את היד ראשון. מי התחתן נישואים אזרחיים? הנה אני התחתנתי בווגאס. מי התחתן? 2? אתה לא יודע מתחתן אמיתי. 3? זאת. 3? זה לא חוכמה. זה לא אומר... זה דורש מאמץ. זה דורש למה זה שאני מלו. אבל זה לא נכון. זה לא, זה פשוט לא נכון. זה דורש מאמץ. עושים פתק בקל. לא דורש כל כך מאמץ. אבל מה שירון רוצה... רגע, בואו נקשיב, בואו נקשיב. מה שירון רוצה שנעשה, זה שנשים את הפתק בקלפי. אני מאוד בעד, נראה לי, אבל החזון הזה נראה לי, במילותיך שלך, קצת מאוחר מדי. כי אתה דיברת על 2007, על התלמידים של 35% בכיתה א', הם כבר בני 12. במערכת הבחירות הבאה, או זאת שמאחריהם כבר יצביעו, זה כבר קצת מאוחר לתפוס את אלה. אז את מי לתפוס את הבאים? אתה מנסה עכשיו לעשות פה את ההפרדת דת ומדינה, שאני חושב שהיא הדבר הכי חשוב שיכול להיות, אבל איבדנו 65 שנה, ואתה מנסה להתחיל תהליך שגם אם תגיע לכנסת עם 2 מנדטים הוא יתחיל מההתחלה, אבל נשאר לנו רק 10 שנים. מה נעשה? לאן נגיע? איך נעצור את הסחף הזה? עכשיו אגב, מרץ, כן? כמה מנדטים יש לה? 3, תסתכל, מרץ קיימת כל כך הרבה שנים והיא רק הלכה והצטמצמה. מה שאתה דיברת על מרץ זה לא הכי נכון בעולם. מרץ בעד הפרדת דת ומדינה, אבל היא פרגמטית, היא מנסה להגיע למקומות פרגמטיים כדי להביא לעצמה. אבל עדיין, גם בהנחה שאתה צודק, כן? הרכבת ברחה לנו. אם אני מצביע לך, אם אני מביא אותך לכנסת, אותך ועוד מישהו, זה 2 מתוך 120. ועד שהסיסמה שלנו תצמח, ואולי תתפוס את הציבור, והיא לא תתפוס אותו כי אין יותר נאורים, אנחנו נהיה כבר עם 20% בממלכתי. תשמע, הטענה שלך, אני מסכים איתה לחלוטין ברמה השקפתית. אוקיי? אבל יש לנו שתי אפשרויות להגיב לניתוח העובדתי שאתה יש. אוקיי? יש לנו אחד להגיד וואלה, אבוד, וללכת להוציא עוד דרכון, או פשוט נראה מה יהיה. או להצטרף למפלגה. איזה מפלגה? או להתחיל להביא... מה תעשה במפלגה? איזה מפלגה? אתה יודע, לשכנע מפלגה, לשכנע את מרץ, ללכת על הקו. רגע, יש לי פה דיסוננס מסוים. לפני רגע אמרת שהציבור הנאור הוא מיעוט ואנחנו בקטסטרופה, פתאום מפלגה אפשר לשכנע. אני כמעט מוותר עליו, אבל אני לא מאמין שהוא ילך איתנו. אז אולי, אם כבר הוא ילך, הוא ילך עם משהו קיים. לא, אז זה ניסיתי. אז בניסיון ניסיתי ללכת למפלגות. תראו, מנגנון של מפלגה זה עולם מאוד יותר קשה. יש שם אינטרסים ויש שם זה, בכלל הם לא חושבים. הם נמצאים כבר זה. מה שכן זה אפשר ללכת לציבור של מעמד הביניים, לציבור בעצם שהוא דמוקרט במהותו. זאת אומרת, הוא רוצה את מדינת ישראל, הוא רוצה הוא אוהב את, זה הבית שלנו. זה האנשים שזה הבית שלנו, אנחנו למדנו, התגייסנו, אנחנו עובדים. הם ישראלים ולא יהודים. מה? ואנחנו משלמים מיסים ואנחנו רוצים את הבית הזה, כי אנחנו מרגישים בו הכי טבעי, אנחנו מדברים את אותה שפה, ויש לנו את אותם ניואנסים שאנחנו אוהבים. אלה אנחנו פונים אליהם, לאותם אנשים, ואפשר להציע, ועובדה. תראו, גם יש עוד עובדה, מלבד העובדה שנתת, שמפלגת אור צומחת ונוסקת. עובדה, שאנשים מצטרפים וצעירים. זאת עובדה. איך זה? כמה אנשים
הנה, יש אלפים. איפה? הנה, שם, על הגג. מה זה איפה? בפייסבוק יש לך 2,000 לייקים, יש לך רשומים, יש משהו? בוודאי, יש לנו טופס הצטרפות, וצריך להירשם בטופס ההצטרפות. אבל, תראו, זה צריך לעשות סקרים כדי לדעת בדיוק כמה יש. אבל אנחנו בעצם בנסיקה. מה? לא כמה מצביעים לך. לא, כמה מצביעים, זה הרלוונט. כמה בכלל, למי מצביעים? כמה אנשים חברי מפלגה אתם יכולים להיות? מי אחריך ברשימה? יש לנו תומר קרמן שהוא חבר הנהלה. הנה יש לנו פה שני חברי הנהלה, יש את מיכאל רוטשילד שהוא חבר הנהלה. יש 7 חברי הנהלה במפלגה. ויש את תומר קרמן שהוא חבר הנהלת מפלגת אור. ויש, זה מנגנון. אני הצטרפתי באיחור, יכול להיות שפספסתי חלק מההרצאה, אבל לדעתי כשבאים לנהל מדינה, אז העניין של הפרדת דת ממדינה זה דבר חשוב, אבל מעבר לזה אנחנו חיים את היום-יום, יש עניינים ביטחוניים, יש עניינים כלכליים. זאת אומרת, אם רוצים פה לעלות כוח חדש, אז אולי תיתן לנו איזושהי מילה על מה השקפת העולם שלכם בעניינים האלה. שאלה מצוינת. לאן אתם רוצים לקחת אותנו? בדיוק רציתי לשאול אותך. אוקיי, אני אשמח. קודם כל, מי שרוצה להעמיק במצע, אנחנו, כמו שאמרת, וזה נכון, מפלגה היא חייבת לתת אלטרנטיבה לצורת המשטר בכלל שקיימת. מפלגה בגדול צריכה לשאוף להיות בשלטון. מפלגה שלא שואפת להיות בשלטון, היא בעצם מפלגה חסרת משמעות ריאלית למדינה. אז אם אתה שואף ללכת לשלטון, אגב, מפלגת יהדות התורה, הבית הלאומי, ש"ס, אלה מפלגות שלא רוצות, לא ממש מתכוונות ללכת לשלטון, גם לכן אין להם מצע של צורת משטר רציני ומקיף וחובק עולם. אבל מפלגת אור כן רוצה ללכת לשלטון, וזה מה שהיא שואפת, היא רוצה לעשות מהפכה. אז אנחנו עוסקים בכל התחומים. גם בתחום הביטחוני, וגם בתחום המדיני, וגם בתחום הכלכלי. מבחינת התחום הכלכלי, אנחנו בעצם, יש שני מושגים. כדי לא להטעות, המילים קצת מתעתעות במושגים הכלכליים. יש מושג של סוציאל דמוקרטי, היום משתמשים בו, במיוחד יחימוביץ', ויש את הקפיטליסט השפוי, זה נקרא. יש את הסוציאליזם הקיצוני, ויש את הקפיטליזם הקיצוני, ואיכשהו בהם נדבקו באמצע, עשו איזון מסוים, ואחד קורא לעצמו קפיטליסט שפוי, השני קורא לעצמו סוציאל דמוקרטי, ואנחנו, אתם רוצים לקרוא לנו סוציאל דמוקרטי, אנחנו מקבלים את זה, אתם רוצים לקרוא לנו קפיטליסט שפוי, גם מקבלים את זה, כי זה אותו דבר, והרעיון הוא שוק חופשי עם עזרה לחלש, עם רווחה לחלש. לחלש, לא שהוא חלש מבחירה. איך בדיוק הכלכלה כזאת עובדת? מה? איך בדיוק הכלכלה כזאת? אני מכיר... כמו שהיא עובדת היום. מכיר? כמו שהיא עובדת היום. היום קפיטליזם לחלוטין, אז רואים זה נגמר. לא. לגמרי. אז אני אסביר למה. כל הכיוון שהבין... הבנתי מה שאתה אומר, אבל... לקח אותנו ממדינה של... אז אני אסביר. אז אני אסביר. המדינה היא בכלל לא קפיטליסטית. יש רפואה, זה לא הכל רפואה בחינם. חבר'ה, למה? יש בריאות חינם. יש בריאות חינם, רק תקשיב לעובדות, בסדר? אחר כך תגיד מה שאתה רוצה. העובדות הן כדלקמן. יש מוסד שנקרא ביטוח לאומי, שיש לו קצבת שאירים, קצבת נכות, קצבת ילדים, וקצבת מובטלים של תעסוקה לעבודה. יש חינוך חינם לתיכון. תראה, אני מורה במוסד, יש חינוך חינם. חוק. גיל 3, מקשיב, גיל 3. ויש לך בריאות חינם, חינוך חינם, צדקה חינם, שזה מוסד הביטוח לאומי. אני שכחתי את זה משהו? כל החינם שמעת עכשיו עולה לי קרוב ל10,000 שקל, כל החינם הזה. כל החינם הזה, לא יודע למה. טוב, אז זה מבחינה כלכלית. מבחינה כלכלית, אתם לא מציעים איזשהו משהו חדש? לא משהו חדש, יש מצע כלכלי, לא משהו חדש, משהו כזה מאוזן. האיזון בין השוק החופשי לרווחה, לתמוך בחלש, בנכים ובמובטלים שלא יכולים לעבוד, אבל לא באלה שלא רוצים לעבוד. יש הבדל עצום. ועכשיו בעניין הביטחוני. אני רוצה פה להגיד, אני אעשה את זה קצת בקיצור.
תראו, בעיה ביטחונית זה אחד הדברים שהזיהוי הבעיה שלהם היא נורא פשוטה ומובחנת וברורה לכל אדם. אם יש לך אויב שמטיל עליך טילים, אתה מזהה את הבעיה, יש פה בעיה. מישהו רוצה להטיל עליי טילים, ומה הפתרון של הבעיה הזאת? גם פתרון נורא פשוט. צריך למדינה שיש לה אויבים צבא חזק יותר מהאויב. תראו, זה נורא פשוט. תכלס, מבחינה ביטחונית, ישראל מוקפת אויבים, שהאויבים שלה יש להם גם אג'נדה שהיא הולכת לכיוון מוסלמי. וכיוון מוסלמי, המשמעות של כיוון מוסלמי זה ששטח ישראל, וזו פה גם מסוכן, שטח ישראל מבחינת האמונה המוסלמית זה דר אל אסלאם, זה נקרא. שטח האסלאם. והם שואפים ורוצים לרצות את המתווך הנדל"ן בשמיים שלהם. יש שני מתווכי נדל"ן בשמיים. אחד של היהודים ואחד של המוסלמים, והם רבים ביניהם למי הם נתנו את הארץ. ואז אלה שהם למטה, הם רבים ביניהם מי ייקח את הארץ. כל אחד אומר, המתווך נתן אותו לי. אלה מסביב רוצים באמת לבטל את הישות הזאת שנקראת שלטון יהודי בשטח ישראל, מבחינת האג'נדה, התפיסה הדתית המוסלמית. ואנחנו זקוקים לצבא חזק, בין אם עשינו הסכם שלום עם מדינה, בין אם לא. אתמול, יום רביעי, האחים המוסלמים רוצים להכיל את השריעה במצרים. שריעה במצרים, הפירוש הוא מאוד בעייתי למדינת ישראל. תכלס התשובה היא, אנחנו צריכים צבא חזק, ומאידך צריכים גבול ברור. מדינה נאורה חייבת לקבוע את הטריטוריה שלה. ואנחנו היום עדיין לא קבענו את הטריטוריה. יש לנו דברים בסיסיים שלא עשינו. אבל זה לא תלוי בך. אין לנו, מה? זה לא תלוי בך איך לקבוע את הטריטוריה. ומה עם גיוס חרדים? יש לך עניין שיש לך פה שכנים. אתה יושב פה עם האמריקאים, יושב עם הפלסטינאים. נסה להגיע לאיזושהי הבנה מה יהיו גבולות המדינה שלנו ומה יהיו הגבולות של המדינה שלהם. אני לא יודע אם אתם מסכימים למתן מדינה לפלסטינאים. אבל אנחנו, ככל שאני מסתכל על ההיסטוריה, גם בימין וגם בשמאל, עשו מאמצים כבירים כדי לקבוע גבולות. אנחנו נעשה מאמצים כבירים. אז זה לא תלוי בנו, זאת אומרת, אין פה... זה כן תלוי בנו. לא, יש לך פרטנר שלא רוצה כנראה לקחת... זה כן תלוי בנו, רק יכול מאוד להיות שגם דברים שתלויים רק בי, הם לא תמיד יכולים להיות ברי יישום. אני עדיין לא נמצא בשלטון כדי להגיד לך שאני בקיא בדקויות של הקשיים ליישם. אני חושב לדבר על העיקרון כצורת משטר, השאיפה שיהיה קו גבול ברור וכל אזרח שנמצא בתוכו מגיע לזכויות אדם כמו כל אדם כמו כל אזרח, ומי שמעבר לגבול הוא לא אזרח ישראלי. זאת המדיניות. אני לא יכול להיכנס לפרטים כי אני גם לא בקיא, וזה יהיה ילדותי להתייחס לפרטים כשאני לא נמצא במערכת הסודות שם של הפרטים. טוב. אוקיי, בבקשה.